דלת שם עכשיו אתה במצב הזה? אני אחבר לו את החשמל גם. שחרר אותו קצת. חכה לסמנות. את ה-GT3 החדשה הזאת, איזה יפה. היום ראיתי הרבה יותר GT3 ממה שאני רואה בדרך כלל. רואה את זאת? איזה יפה הסרט. איזה צבע הוא לקח? כחול כי... כן? אני יודע איזה צבע אתה מדבר, זה נראה לי מהמם. משהו מהצד. יאללה. כרטיס מצלילי. דבר איתך תוך כדי או שאתה לבד? אם אתה רוצה, דבר, אתה יודע, מה שנראה לך. בוא תן לי את הפריחת עושה איתי. אם יש משהו קריטי, כן להגיד או לא להגיד? בוא נעשה לפ אחד לבד, בלי שאתה מדבר, תעשה איתי אחרי זה עוד לפ אחד, בסדר? ואז אני אעלה עם גילה.